טוב, עולם הבא. צריך לנו סגולה, לזכור את העולם הבא. בוא נאמר, אבל אשים, תגיד לי, למה להתפלח לעולם הבא? למה להיכנס מהגדר? למה? למה להתפלח? כל הזמן חייב שיהיה הכל הפוך. דבר ישירות. והיה פעם זכת הגיע לשתים לך. הוא מסתכל, רואה, אין להכניס קפה לבית המדרש, היל שולחן ארוך יורד דעה סימן שין צד ג'. מה קשור? קפה, יורד דעה שין צד, הוא פותח שין צד ג', הוא רואה שם חביבי, כל הדף מרוח בקפה. ואז הוא הבין מה זה קשור לקפה. כל הדף מרוח בקפה, הוא הבין מה זה קשור. זה נקרא סיבובים, תיקנטלון. דמנאי ופחי נשפטין. הוא הבין. ראי ורבותיי, יא ממאי. תשמעו טוב, מה זה ביקש לעקור את הכל, את עבודת השם, את הכל לדוחה, אבל יש עוד פשט אחד. ניגש אליי בחור ישיבה, לא בסדר, בסדר. כל בסדר, תרגישו חופשי לי, כל בסדר. ניגש אליי בחור ישיבה. אין רבנים כאלה עם שריטות כאלה, כן? ניגש אליי בחור ישיבה אחת. אמר לי, הרב, אני התייאשתי כבר. מה קרה? לא מסוגל לי בעצר הרע, הרג אותי כבר. אמר לי, הרב, יש לי עצר רע. של 800 חילונים, מכה אחת אין אותו. אמרתי, מי אמר לך? איך אתה יודע? אני יודע. אמרתי, אני מאמין לך. ואני שמר, אני יודע, מאמין לך. אני גם ירקתי. אמר לי הרב, ואתם יודעים, יש כאלה ביוחד לשאות לך שאלה, כאילו, ומראש הוא מייאש אותך. הייתי אצל מטפלים, רבנים, גדולי ישראל, אמרו לי, שאין מה לעשות. מה הרב אומר? מה אני אומר? בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, עבור לבדיל. מה אני יכול להגיד לך? ראי ורבותיי, היי, אמרתי לו, תשמע, טוב חביבי. תשמע, הלכת אצל רבנים, גדולי ישראל. אני אדבר איתך בתור חבר. מה יצא צריך את הפרצוף הבכוער שלך? ראיתי שהוא רגע, ויש כאלה לא מבינים צחוק. מה רב פוגע? אמרתי לו, הכוונה התכוונתי מכוער במעשים. חכה, חכה, אתה לא הבנת מה אמרתי, זה על פי הסוד. חכה שנייה, חכה שנייה. זה שאתה מכוער על פי הפשט, זה עוד עניין, חכה. אין פרצוף יודע מי יצא מידי פשוטו. אבו ישראל, מה אתה שמע טוב? מה, עכשיו אני אומר את זה לכל המחורי ישיבות. מה היצר רע צריך את העבירות שלך? זה העבירות של דוסים. יש לך שירים של נועה קירל? יש לך שירים? יש לך אייל גולן? אפילו המלאכים, המלאכים אומרים, תראה את החנון הזה, תראה את הפגר. המלאכים אומרים, תראה את החנון הזה, תראה את הפגר. ויהיה כזה, יש לך את זה, יש לך את זה, יש לך את זה. מה? היצר היה צריך את החנון הזה, מה? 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 אתה יודע, איך זה היה, הייתי שם. הייתי, נראה לי אופקים, אני חושב, אופקים, לא. השבוע הייתי בדרום, לפני סליחות, כן, לא, בחוץ לא זולה, בקרה לה. קיצר, הייתי אחרי זה שלוש הרצאות, חבר'ה, הבטן נדבקה לי לגב. הרגשתי שהורדתי 5 קילו. אמרתי, אשמע, זה לא, אמרתי, ענק שמע, לא ייתכן, צריכים להחזיר את ה... צריכים להחזיר את כוחותינו. חיפשנו מקום לאכול. אין מקום, 3:00 ו-2:00 בלילה, אין מקום לאכול. משהו קטן, משהו בקטנה, להרגיע. חיפשנו משהו בקטנה, איזה לאפה, מה בקטנה? צרנו תחנת דלק. טוב, אני אצא תחנת דלק. טוב, הגיעו איזה 4 חבר'ה אופנוענים כאלה, והנהג הלך השירותים. אמרתי, בוא נה, שלא ישדדו אותי. אני אחרי 3 הרצאות. הברינקס הלך, לא הייתי בדרך כלל. אני רואה, מסתכלים עליי מתלחששים. מסתכלים מתלחששים. אמרתי, אבויה. טוב, אמרתי, תשמע,
אל תתלהבו, אני עושה שמה ישראל לפני המוות. אמרתי, שמה, לא פוחרת, רועד. פתאום מציקות בחלון. אמרתי, אני יושן, אני לא פה. ואז נכנס לזה אחד עם ראש בפנים. הרב גלזר, אפשר ברכה כפרה עליך? קלטתי ששניים היו בחורי ישיבות. והפכו לאופנוענים מטלצים. אז הם רצו להראות לי שהם חבל על הזמן. אז אני עובר שם, הגיע, יצא דני שנהג, חסר הזה, ואז אחד התחיל לשיר, כאילו שיר, שיר כאילו, בדד. לא לא לי, לא לא לי, לא לא. שכנס תראה חבוד ושמע, אגיד לך את האמת, אתה תהיית במילים. שיר של זוהר הרגוב, כאילו הולך על פי הקבלה, זה זוהר. אמרת, תהיית. מסכים לך. אמרת, אבל איך אתה יודע? אמרת, לא, שהייתי בריסק. בשיר קלולי, באחרון שהיה לי, בתפריש סד נגבית. עשינו סדר על הזוהר. התחלנו מהפרח בגני. עד בדת. אגיד לכם, אתה באמת מה היה? למה אמרתי לו ככה? אז כאילו, אני רוצה להגיד את השמה אחי, אתה אפילו את השירים, את השיר לא יודע אפילו. אתה שר בשיבושים. אתה משחק את הפפלן, יש לו כאילו לך. אתה יודע, הוא הולך. אתה יודע, הוא הולך כזה. כאילו אחרי אשפוז יום, כאילו כאן, כאילו. רבותיי היקרים, אז מה היצר היה צריך תחנונים האלו? הוא משקיע לחבר. חבר'ה, עכשיו אנחנו יושבים כאן בלי שישי. בלי שישי הקדוש שלנו. לצערי הרב בזמן הזה, בחופים בבת ים, בתל אביב, מסיבות, בלגן. לא חסיד, לא מסעדת חסיד. בלגן שלם. עכשיו, איזה ג'ונגל מעלך, רחמנא ליצלן. תגידו, אז יש לו מלא קליינטים ליצר הרע. מה הוא רוצה מאיתנו? מה הוא רוצה מזונדל זוכמיר, שנולד לאמא שלו, מלכה פרומה, בלה, הינדה, טריכטה, מחטה, מוכטה, מה? מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? מהנכד של הבבא סאלי, מהנכד של ברוך בר מקמניץ, מהנכד של רבי חול וסרמן, מה הוא צריך? מה הוא צריך אותנו? מה הוא צריך אותנו? יש לו מלא קליינטים, מה הוא צריך אותנו?